היום 19 במאי, עבר חודש מאז שהפקח של חברת נתיבי ישראל בא איתי לסיור פה, והתעקש שזה רק פעם בחודשיים, מנקים, למרות שהם רק. אספתי פעמיים, זה מה שאספתי היום, רק בקטע הזה מצד שמאל. עוד לא עברתי ממול, והנה גם שם יש השפעה, ברור לי. גם שם רואים, הנה רואים. אז הנה, תראו מה אספתי. 1, 2, 3, 4, 5, 6 בקבוקים, 2 מזכוכית מתוכם. כל השקית הזאת מלאת אשפה, שגם את השקית עצמה מצאתי, וגם הפלסטיק הזה שזרוק פה של אוכל. עכשיו הוא אמר לי שאין לי לצפות שהעובדים של החברת קבלן ינקו בין השיחים. אז איך אמרתי לו? אפשר ללכת עם מקל, כי זה מסוכן. אולי קפיצו לו נחשים. אז לפועלים העדינים, הנה אני, לא אישה צעירה, עם מקל, הולכת ומוציאה את זה. וואו, כמה ממש ממש מסובך. אז הנה אני פה, רואים את שכונת גבעת נשר? זה המקום. הנה, גם שם יש לכלוך. תחת לשיח, רואים? שמה. יכול אני אסוף את זה. אספתי עד כאן, עד איפה שנגמר המפרץ. והנה אני כאן, ועד השלט הזה. זהירות, אבנים מדרדרות. צריך לכתוב זהירות, לכלוך שלא מנקים. אז אני תוהה, מה קורה? פקח הבטיח לי שביום שהקבלן ינקה, הוא יודיע לי, ואני אבוא ואבדוק. הייתה אותי עבודה שלי, כי אני טוענת שהם לא עושים עבודה טובה, שהם מספיק הוכחות. טוב, עבר חודש, ואנחנו נראה אם הוא יזכור דווח לי, האם הם לא ניקו? טוב, פעם חודשיים, אבל היה מלוכלך כשאני הסתובבתי איתו פה. אז האם זה אומר שלפחות היה איזה שבועיים שלושה לפני כן שלא ניקו? לא יודעת. אנחנו נראה. תודה.